השמש נעלמה בצהרי היום, ולפנינו כבר רואים את בירת רום. לא נוותר, לא נתפשר, לא נתכנע, יחדיו נשבענו להציל את המדינה. לא נוותר, לא נתפשר, לא נתכנע, יחדיו נשבענו להציל את המדינה. האופק לא נראה יורדת אפלה, הדמוקרטיה כבר פצועה וחבולה. לא נוותר, לא נתפשר, לא נתכנע, יחדיו נשבענו להציל את המדינה. לא נוותר, לא נתפשר, לא נתכנע, יחדיו נשבענו להציל את המדינה. את הטירוף והשחיתות כאן לעצור, הדיקטטורה לעולם לא תעבור. לא נתפשר, לא נתכנע, יחדיו נשבענו להציל את המדינה. לא נוותר, לא נתפשר, לא נתכנע, יחדיו נשבענו להציל את המדינה. חמודה, איך קוראים לך? נוגה. איך? נוגה. ולחמוד הקטן? רפאל. רפאל, יופי. תגידי, נוגה, למה את נמצאת פה? כדי להמשיך להיות חופשייה בארץ. זה חשוב להיות חופשי. וואי. יופי, הלוואי וכל הילדים היו חושבים כמוך, ואני מקווה שכולם יחשבו כמוך. את רוצה עוד משהו להגיד, נו, חמודה? באיזה כיתה? היי. איזה? היי. היי? ובת כמה? 11. אה, יופי. אז תודה רבה, נוגה. ילד, איך קוראים לך? רפאל. רמודי, למה אתה נמצא פה? בדמוקרטיה. ובן כמה אתה? 4.5. אז אתה עוד לא בבית ספר. באיזה גן אתה? גן גפן. איזה? גפן. אה, איפה? ביהוד? אתה אוהב ללכת להפגנות? תודה רבה, חמודי. לא יעבור, זה לא יעבור, אנחנו נעצור את זה, זה לא יעבור. זה לא יעבור, זה לא יעבור, אנחנו נעצור את זה, זה לא יעבור. באיזו חריצות אתם עובדים על הבליץ, באיזו נחרצות אני ממש מעריץ. חשבתם על קוצים בחקיקת הבזק, רק פרט אחד שכחתם שהעם הוא חזק.